מי שממלא את השבת שלו עם תורה, עם מצוות, עם יראת שמיים, עם עבודת השם, אז עליו נאמר לעשות את השבת. הוא עושה שבת. יש אנשים שהם מעבירים שבת, ויש אנשים שעושים שבת. אנחנו רבותיי רוצים לעשות שבת. לא להעביר שבת, לעשות שבת. ושמרו בני ישראל את השבת. לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. אני רוצה לקחת את השבת, לשמור עליה ולעשות אותה. שמירה זה ב... לא תעשה. לשמור, שמירה זה ב... לא תעשה. כלל וכל התורה כולה. לעשות זה עשה. זאת אומרת, זה לא די בכך שאני שומר שבת. זאת אומרת, אנשים קוראים לשמור שבת למילה שומר שבת בפועל, שאני לא מחלל אותה. כן? שמרו בני ישראל את השבת, צריך גם לעשות את השבת. גם תעשה ממנה קודש. גם בפועל תעשה, עשה, לא רק לא תעשה, גם עשה. במה אני ממלא את השבת שלי? מה זה היום הזה? זה יום שבחר בו בורא עולם מכל הימים שיש בכל השנה כולה. מכל הימים שיש בכל השנה כולה. אין עוד יום בשנה יותר גדול מהשבת. לא חג השבועות עם כל מעלתו שקיבלנו בו את התורה בו בסיוון. ולא חג הסוכות. ולא יום הכיפורים. וגם לא חג הפסח ואפילו לא יום כיפור. גם כיפור לא. כל מעלתו של יום הכיפורים שהוא יום גדול וכולם זהירים בו. וגם מי שלצערנו מחלל שבת ברוב המקרים כן שומר את יום הכיפורים. בין מבחינת שמירת היום, בבחינת צום. בין מבחינת שלא לחלל אותו בנסיעה ברכב או בעברת אש. רובו ככולו של העם היהודי שומר את היום הזה. ויום שבת עליו נאמר, עלית על כולנה. יותר גדול מיום שבת. אל תחפשו כי אין. גם לא יום העצמאות. אין! אין יותר גדול מיום שבת. חז"ל אומרים, יום חול, שלוש עולים לתורה. יום חול, חול המועד, שבת במנחה, שלוש עולים. ראש חודש, ראש חודש וחול המועד, ארבעה עולים. ראש חודש וחול המועד, ארבעה עולים. אחר כך, יום טוב, שיש בו כבר ביטול מלאכה בבחינה מסוימת, מותר מלאכת אוכל נפש, אבל עדיין אסור לעשות מלאכה, חמישה עולים. כיפור! אסור כבר בעשיית אוכל נפש, שישה עולים. שבת! שבת עלית על כולנה שבעה עולים. אין יום יותר גדול יום שבת. אבל איך אני ממלא את היום הזה? הרי רבותיי, אני כל הזמן אומר, יש אנשים שהם לוקחים את השבת. בסדר, הם לקחו את זה על עצמם. אבל הם עדיין לא מבינים איך מעבירים את היום הזה. היום הזה בשבילם יום קשה, יום כבד. הם רק נזכרים ששבת מגיעה, הם נכנסים לדיכאון. מתי תצא שבת? מתי? יש כאלה מחכים שהיא תבוא, ויש כאלה שמחכים שתלך. זה נהנה וזה סובל. זה מאושר וזה עצוב. זה שר וזה שר. בורח. מחפש רק איך להעביר את היום אולי בשינה, כדי שהיום ייגמר לו, שהוא ישכח מהסיגריה. קשה לו בלי סיגריה. קשה לו בלי חבר'ה. קשה לו בלי כל מיני מכוניות ובלי הפלאפון. הוא לא יכול. הוא משועבד. הוא לא יודע מה זה לצאת לחירות, להשתחרר, להיות משוחרר מכל קנייני העולם הזה. ששת ימים תעשה מלאכה. אם אתה שומר את השבת נכון, כל מלאכתך תעשה מאליה. אתה תרגיש כאילו המלאכה רצה לך לבד. כי אתה יודע, ביום ראשון עד יום שישי לקראת שבת נחשפה נפשי. אני תורח כל השבוע, אבל יש שכר לפעולתי. יש יום בשבוע שהבורא יתברך נתן מנוחה, מעין עולם הבא, שבת מנוחה. שקט, דממה. לא רדיו, ולא פלאפון, ולא טלפון, ולא בישולים, ואפילו את אני מרוב שאני בשבת בן מלך, אפילו ככה אני לא מדליק את האור. יש לי שעון שבת, וזה עובד כמו השמש. נדלק לבד ונכבה לבד. שתבח שמולעת גן עדן, עני אדמות, מה יותר טוב מזה? אש, אני לא מבשל. יש לי פלטה והכל עליה ו... אוך, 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 בורא מיני בשמים. איזה ריח.
איזה אוכל, איזה כיף. לא צריך להתעסק בשום דבר. הראש שלך נקי, יש לך זמן איכות עם בני ביתך. אתה יכול לשיר, אתה יכול לדבר דברי תורה, אתה יכול לשבת ללמוד עם הילדים. אתה יכול לאכול בכיף, בלי למהר לאף מקום. אתם יודעים שההלכה בשולחן ערוך, מרן אומר שאסור, זה גמרא, אסור לרוץ בשבת. בחורים שנהנים בקפיצתם ומרוצתם, טוב. אבל אסור לרוץ בשבת, למה? למה אסור לרוץ בשבת? מה הבעיה? אומרת הגמרא, כי מי שרץ בשבת זה נראה כאילו ממהר לעבודה. מה, בשבת אתה רץ? מה, יש לך עבודה? בשבת לא רצים לאף מקום, אח שלי. יש מקום אחד שמותר לרוץ אליו בשבת, לבית הכנסת. אחרי השם ילכו כאריה ישאג, לבית כנסת מותר לרוץ. או אדם הולך בדרך יורד גשם, מותר לרוץ כי זה ניכר, הוא בורח מהגשם. או כלב רודף אחריך, גם מותר לרוץ. כי אם לא תרוץ, אתה לא תרוץ יותר. אז מותר לרוץ, אין בעיה. אבל לרוץ בשבת, זה חילול שבת. זה מה שנקרא אם תשיב משבת רגליך. מה זה אם תשיב משבת רגליך? אפילו את הרגליים תשמור בשבת. לא רצים בשבת. מה אתה רץ? שבת, מנוחה. אני לא אומר לאף מקום. העולם מבחינתי נעצר. באה שבת, באה מנוחה. עכשיו זה הזמן לשיר. אבי ישראל בעל שם טוב עליו השלום. איי, איי, רבותיי, אנשים לא תופסים. אבי ישראל בעל שם טוב עליו השלום. אנשים רואים, אני בכוונה הייתי עושה כאן. אנשים חושבים שזה סתם. כאלה היו מעדיפים להיות בחוץ. אני בכוונה תחילה. הייתי שר פה. בכל יום חמישי. והרגלתי פה אנשים לכל מיני שירים. ובאו אליי ואמרו לי, הרב, בזכותך אנחנו שרים כל שבת. איך אנחנו מתענגים על השירים שלימדת אותנו פה? אנשים לא מבינים מה זה המעלה של לשיר בשבת. רבי ישראל בעל שם טוב עליו השלום כותב, אילו היו יודעים בני האדם את המעלה של שירה בשבת, היו שרים מכניסתה ועד צאתה, שאין מעלה למעלה ממנה. באותיות רבי עקיבא כתוב, שלא ברא הקדוש ברוך הוא את עולמו אלא כדי שישירו לפניו. הבוחר בשירי זמרה, תשיר, מה אתה מתעצל?